תודה רבה שחזרתם אלינו. בשעה זו נערכות שתי הלוויות של חללים חטופים שהוחזרו לארץ לקבורה. עידן שטיבי מובא למנוחות בכפר מעש, ובבית העלמין בקיבוץ בארי מובא למנוחות אילן וייס, זכרו לברכה. הלוויה מתקיימת ללא סיקור תקשורתי. יהי זכרם ברוך. אנחנו כמובן מוסרים תנחומים למשפחות. והיום הזה מלווה בהתרגשות גם של תלמידי ותלמידות בתי הספר, ואחד מהם הוא אלון חן, אחיו של החטוף איתי חן הי"ד ותלמיד כיתה י'. היי אלון. היי. לשאול אותך איך זה מרגיש לחזור לבית הספר? אני מניחה שלא פשוט. כן. איך אתה ביום הזה? ספר לי. קשה, כי אני פשוט זוכר בימים, כאילו שנים קודמות, את איתי איתי והולך איתי לבתי ספר, ופשוט קשה עכשיו, כי אין לי את האח הגדול הזה שתמיד היה שם בשבילי. איך הייתה תחילת השנה הקודמת, כשעלית בעצם כיתה ט'? היה לי מאוד קשה. אני בקושי התרכזתי חודשיים הראשונים, כי פשוט היה לי ממש קשה להתרכז בשיעורים, ולא יכולתי להתרכז ולעשות דברים בבית ספר. איך עוברות עליך השנתיים האלה, בלי אחיך הגדול, ועם כל הרכבת הרים הזאת שאתם עוברים בבית? קשה. אני לא אגיד שזה לא קשה. אבל אני מנסה כן להתמיד להגיע לבית ספר ולא להבריז עד כדי כך ופשוט לא להיות ושכל הציונים ירדו. אבל למזלי יש לי בית ספר שתומך בי ועוזר לי, ולמזלי גם סיימתי שנה שעברה עם תעודת הצטיינות. סיימת עם תעודת הצטיינות? כן. איזה אלוף, איזה אלוף. תגיד, כשאתה רואה ברחבי הארץ הפגנות של תלמידים שבעצם, כשאתם מדברים על תמיכה, שאומרים שאין שגרה עד שהחטופים חוזרים, כמה זה מחזק אותך? זה ממש מחזק אותי. זה ממש מחזק אותי לדעת שיש המון ילדים מגיל שלי שתומכים בי ועוזרים לי. זה ממש ריגש אותך, אני מבינה היום. שככה... נכון. וכשאתה שומע... אני לא רוצה לערב אותך יותר מדי פוליטית, אבל כשאתה שומע שמשטרה מתקשרת לברר על הילדים שבעצם מביעים מחאה ומארגנים מחאות להחזרת החטופים, אתה חושש מזה? אתה מפחד מזה? לא. לא ברמה גדולה לפחות. תגיד לי, אלון, כמה התבגרת בשנתיים האלה? אני אישית לא יכול להגיד על עצמי, כי זה קצת קשה להגיד על עצמי, כאילו על עצמי, אבל מכל הסביב אומרים שממש התבגרתי יותר ממה שצריך. אתה מרגיש את זה שזה בא לידי ביטוי בדברים מסוימים? כן. במה למשל? נגיד עם חברים, יש פעמים שעם חברים אני פשוט קצת מתנהג אחרת, פשוט בצורה קצת יותר בוגרת אני חושב. אבל תמיד יש לי גם את הפעמים שאני פשוט מוריד את כל החשש ועושה איסתם דברים. תגיד לי, היית מעדיף להתנהג בילדותיות ולחזור להיות ילד? כן. מה אני יכולה לאחל לך לשנה הזאת שתגיע? שהחטופים יחזרו הכי מהר שאפשר ושנוכל להמשיך כולנו בחיים שלנו. למה אתה הכי מתגעגע לאיתי? באיתי. שהוא היה לוקח אותי למגרש מתי שהוא רואה שאני סתם תקוע בבית. ועכשיו כשאתה סתם תקוע בבית, מה אתה עושה? משחק עם חברים, אבל זה לא אותו דבר, כי אני תמיד חושב, אם איתי היה פה, אז זה כנראה היה לוקח אותי. אלון, אני חושבת שאתה אח מהמם, ואתה מדהים, ואתה בטח בן עוד יותר מהמם. אני מתבאסת בשפה שלכם, בשבילך, שבגיל שלך היית צריך להתבגר מהר. כי דווקא
זה לא מה שהיית צריך לעבור. אבל אני מאחלת לך רק טוב, ואנחנו איתכם ועם אמא ועם אבא ועם כל המשפחות וכל משפחות החטופים, עד שאיתי וכולם חוזרים הביתה. יש משהו שאתה רוצה להעביר למנהלי בתי הספר, למערכת החינוך, לכולנו כישראלים? שיקלו טיפה על תלמידים, כי גם אם זה לא אח של חטוף, בת דודה, בן דוד, זה לכולם קשה. אין מישהו שזה לא קשה לו, לפחות אני רוצה להאמין. כן, לגמרי, לכולנו זה קשה. אלון חן, דש לאמא ואבא, היקרים שלך. ותמשיך לעשות ציונים, להביא ציונים גבוהים, ותעודות הצטיינות. זה בסוף מה שעושה להם טוב, אתה יודע. לא צריכה להגיד לך. תודה. תודה רבה לך.